שלום, ברוכים הבאים לסרטון הכרה בסיסית של חוף הגלישה באילת, בדגש לגולשי קיץ. חוף הגלישה באילת קטן מאוד, לכן ובמטרה שכולם ייהנו ותאונות יימנו, הקפידו על הסדר הנהוג בחוף. שימו לב, סרטון זה לא מחליף את החוק ואו השילוט הנמצא בחוף, לכן קחו מספר שניות לעצור את הסרטון ולקרוא את השלטים בחוף הכוללים בין היתר את שלט רטג המכיל את היציאות בחירום כמו המצפה התת ימי המהווה את נקודת היציאה המומלצת בחירום, עליה גם נסביר בסרטון זה, וגשרה שמורה, המותרים ליציאה בחירום רק לאחר ביצוע חילוץ עצמי מלא הכולל הורדת אוויר לקייט וקיפולו במים טרם הכניסה לשטח השמורה שמול הגשרים. כאמור, יציאה זו פחות מומלצת. שלט נוסף הוא של חיל הים הכולל בין היתר את גבולות המדינה האסורים ליציאה. כמו כן, ייתכנו שינויים רבים בהתנהלות החוף ממועד פרסום הסרטון ועל אחריותכם להתעדכן בשינויים בהגעתכם לחוף. אז, בואו נדבר על החוף. החוף מחולק לשני חלקים. חלק המיועד לגולשי קייט, בו חלוקה פנימית נוספת עליה נסביר בעוד רגע, וחלק המיועד לגולשי רוח. לגולשי הקייט מומלץ, בטרם ההרכבה, להניח את הגלשן בסמוך לכניסה, ממש כמו בתמונה. סדר הפעולות והאזורים לגולשי הקייט הוא: הראשון, אזור ניפוח הקייט. משם נעביר את הקייט לאזור השני, המיועד להרכבה והנפה. הגיעו לאזור זה רק אם אתם מתכוונים להניף את הקייט בזמן הקרוב, ואל תשאירו את הקייט סתם כך באזור זה. תחילה הניחו את הקייט בסמיכות לקו המים, ורק אז פרסו את החוטים בניצב לקו המים, ממש כמו בתמונה. לאחר ההנפה התקדמו ישירות אל פתח הכניסה והיציאה, וצאו אל הים. כשתחזרו לחוף בסיום הגלישה, הניחו את הקייט באזור ההנחתה בצורה הבאה. ברגע בו נעמדתם על הקרקע, אפילו עם הרגליים במים, הורידו את הקייט לכיוון החוף. ישר לאחר שהקייט נחת בבטחה, גלגלו את הבר והעבירו את הקייט והבר לאזור הבא, אזור החנייה. דגש חשוב הוא לא להתמהמה בכניסה וביציאה ולא להישאר עם הקייט מונף על החוף סתם. הרוח על החוף לרוב חלשה ובשילוב עם הצפיפות זהו דבר מסוכן. אז בואו נדבר על היציאה לים. אבל קצת לפני זה, בואו נדבר על המכשולים הקרובים בזמן היציאה. העיקרי שבהם הוא שמורת האלמוגים, בה נמצאים משנרכלים וצוללים רבים. אזור זה אסור לגלישה או כניסה עם קייט מנופח, והוא מוקף במצופים בצבעים אדום לבן אדום וממשיך לכל אורך החוף. כניסה לאזור זה תוביל לקבלת כנס כספי כבד ואף יותר מזה. אז בשביל לשמור על האלמוגים, פשוט אל תיכנסו לאזור הזה. המכשול הבא הוא המצוף הצהוב שנמצא בסמוך למצופי השמורה, אליו יכוון כל גולה שיוצא אל הים. ביציאה עצמה מומלץ לבצע גרירה קצרה החוצה לכיוון המצוף הצהוב. למתחילים, בצעו גרירה עד לאחרי המצוף הצהוב, ורק אז חברו את הגלשן והתחילו לגלוש. גולשים מנוסים. במקטע זה, התחשבו בגולשים המתחילים, ואפשרו להם לצאת בבטחה וללא הפרעה מעבר למצוף הצהוב. כיוון הגלישה ההתחלתי הוא לכיוון המצוף הצהוב, ממש כמו בסרטון. שימו לב לשמור מרחק מהמצוף ולעבור אותו לכיוון הים הפתוח מבלי להיכנס לאזור השמורה האסור לגלישה. במהלך הגלישה שימרו מרחק מהחוף, ממצופים, מסירות ומגולשים אחרים. ליציאה מהמים הגיעו מתחת למזח הכתום והסתכלו מבעוד מועד האם הפתח פנוי. אם לא ויש עומס או שגולש יוצא מהחוף לים, לא קרה כלום. צאו חזרה לים לעוד גלס או שניים והגיעו לפתח רק כשפנוי. התעזרו בסבלנות במים, ורק כשפנוי התקרבו אל הפתח כפי שמצוין בתמונה. בסמוך לחוף מומלץ לעבור לגרירה ממש כמו ביציאה. בשנייה שנעמדתם, הורידו את הקייט לכיוון החוף והסתרה מהרוח שתעזור לקייט לנחות בבטחה, גם אם אין מי שיתפוס. זכרו מיד לגלגל את הבר והחוטים ולהעביר את הקייט לאזור החנייה. ומה עושים כשנופלת הרוח ולא מצליחים לצאת בחוף? אל דאגה, יש פתרון. המשיכו דרומה לכיוון המצפה התת ימי מבלי להיכנס לשטח השמורה האסור לגלישה. הגיעו לקו המצפה ובמרחק של כ-200 מטרים ממנו עברו לגרירה וכוונו את התקדמותכם לכיוון הבניין עם הקשתות שבעיגול הצהוב. שימו לב, זוהי הנקודה היחידה המותרת ליציאה על החוף ובחירום בלבד לאורך כל השמורה וקו החוף. מכשולים נוספים באזור חוף הגלישה שכדאי שנכיר נמצאים מצפון לחוף, במעלה הרוח, וכוללים את המזחים של קצא, המרינה הדרומית, שטחי ההגינה שלידה, ואתר צלילה הסטיל, והם אסורים לגלישה. שנייה לפני שנסיים, נזכיר כי חשוב להכיר את חוקי הדרך בים הפתוח ולדעת לבצע חילוץ עצמי טרם הכניסה למים. למי שלא מכיר או רוצה לעשות חזרה,
צירפנו קישורים שיוכלו לעזור לכם. אנחנו מקווים שהסשן הבא שלכם באילת יהיה מענה. תודה שצפיתם ותהנו במים.